איך שהיא עוברת מחשבת הנתונים כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 שאומרים וזה נכון מה שאומרים שאת 90, 60, 90 מי אמר שכל האופי זה לא יופי כל היופי בא מהמותן אני רק רוצה לגעת, אני לא רוצה לדעת כמו כולם אני לא רוצה דופן נו גברת למה את לא נשברת תקבלי הכל אם תבואי אליי אז מה את אומרת שאני אקח אותך לסרט ונשאר אצלי על צ'י? איך שהיא עוברת מחשב את הנתונים כל הזמן מודד אותה 90, 60, 90 90, 60, 90 90, 60, 90 כל הזמן מודד אותה 90, 60, 90 90, 60, 90 90, 60, 90 כל הזמן מודד אותה 90, 60, 90 90, 90, 90 שבת הנתונים 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 אוי כמה זה קשה להיות שפה אוכלת חסה כשאני אוכל תלפה למדוד קלוריות או לא להיות ברוק על הטעם קרה בינתיים שהיא עושה לי הכפלות אני בפניקה רזה כמו באפריקה אני חיה על פרות היא חיה על ג'פניקה אמרתי לה תקשיבי זה נראה לי מוגזם בת 20 שוקלת 150 גרם סתם אבל יבובה איך את מתארצת לי שהמשקל משיעורי הזומבה הייתי בשוק מהפתקיות שיש בגב דאבל אקס או שמאל והחזייה שם משילה 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 90 90 90 90 כל הזמן מושד אותה 90 60 90 90 שאלות הערים